אז אנחנו נמצאים פה בציון של הרמב״ם עם כמה יהודים חשובים, נגיד איזה משהו לזכות הרמב״ם, והרמב״ם יגן עלינו בזכות זה, זה ה... שנזכה לכל הישועות, שכל שיהיה שבוע טוב ומבורך, שהשפע של שבת שירה שיתמשך עלינו. במוצאי שבת צריך להמשיך את השפע של שבת, כל ברכן דלילה ותתה ביום השביעה התליין. בשבת זה כל ההצלחה של היהודי, זה השבת. וגם, ולכן אנחנו מתפללים בשבת ואוכלים טוב, צריך בשבת להיות שמח, גם מבחינה גשמית, רוחנית, מצב רוח. המצב רוח של השבת זה תלוי, זה משפיע על כל השבוע. למשל, אני אתן דוגמה. יש למשל, זה דבר ידוע, יש לי יהודים תפילין, מזוזות. לפעמים לא הולך טוב, הולכים לאיזה רב, הרב אומר, תבדוק את המזוזות, תבדוק את התפילין. ורואים באמת, זה לא היה טוב המזוזות, התפילין, וזה לא היה טוב, אז מתקנים את זה ופתאום נהיה בסדר. מתקנים את זה ופתאום נהיה הכל בסדר. כל מה שעשה זה לחינם. מה? זה נהיה תפילין מוכשרות כל הזמן. יש לפעמים דבר כזה, אבל לפעמים זה טעות שזה נהיה, זה בעיה שזה נהיה עם הזמן. ואם הוא יתפלל וזה לא קשה, אז זה לחינם התפילה? יש סוגי בעיות שזה מלכתחילה, אז באמת הוא כל השנים לא הניח תפילין, אבל בסדר, הוא היה שוגג. ויש סוגי בעיות שזה נהיה עם הזמן, שנמחק או משהו, לא יודע, דברים שזה קרה. בכל מקרה, לא משנה. היהודי הולך, וחס ושלום, מתברר, הרב מלובביץ' היה שולח כל הזמן, באים בעיות, היה אומר לך תבדוק את המזוזות, את התפילין. ויש לפעמים כל מיני בעיות, יש אלפי סיפורים של אנשים, לא סיפורים מלפני 1,000 שנה, סיפורים שאנשים מספרים, שבאמת פתקו, וראו ממש איזה בעיה שזה ממש קשור לסיפור. למשל, כתוב, למדתם אותם את בניכם, היה לו בעיה עם הבן. או היה לו, סיפר לי מישהו, היה לו בעיה עם הלב, אז כתוב על לבבכם ועל נפשכם, או בכל לבבך, ולבבך היה איזה פסול. כל מיני, יש אלפי סיפורים על זה, זה לא בשנייה שממש רואים שזה לא פשוט. עכשיו מה אני רוצה להגיד? אז למשל, מה עם הגוי? מה עם הגוי? הגוי אין לו תפילין ואין לו מזוזות. אז למה בשביל הגוי זה לא בעיה? והיהודי, אם התפילין או המזוזות פסול, זה כבר בעיה, כי זה לא אותו שורש. הגוי זה טבע, זה הכל טוב, השם ברא את העולם, גם את הגויים, וטוב השם לכל, ברחמיו על כל מעשיו, גם על הגויים וגם על הבעלי חיים, מרחם על כולם, נותן לחם לכל בשר, לגויים גם כן, אבל יהודים זה סוג אחר. זה אנחנו... כי בית תפילה יקרה לכל העמים. נכון, נכון. כל יהודי היה יכול לבוא לבית המקדש, כל בן אדם, ובאמת קורבנות זה גם לגויים, בנוח גם כן היה יכול לבוא לבית המקדש, ולהגיד אני רוצה להקריב קורבן. אבל מה? ההבדל הוא לגויים הקדוש ברוך הוא אמר להם שבע, אני לא צריך ממכם רק 7 מצוות. שבע מצוות בני נוח. מה זה 7 מצוות? זה עבודה זרה. נצרות זה עבודה זרה. גילוי עריות, שזה כל מיני דברים שעשו, ושפיכות דמים, להרוג מישהו, ועבר מן החי, מה שעכשיו הרבנים מדברים על זה, ששם בסין הם מאוד בעניין של איזה אכזרים, ממש לוחנים עבר מן החי, ועכשיו, שהם לא מרחמים על הבעלי חיים, אז השם נתן להם עכשיו העונש, השם ישמור. מה שאנחנו צריכים ללמוד לעצמנו, לרחם גם על בן אדם וגם על בעלי חיים, ומכל שכן על בני אדם, ומכל שכן על יהודים, שזו המשפחה שלנו. אז זה אב המן החי, ועוד דבר, 7 מצוות, אתה מכיר 7 מצוות? עבודה זרה, גילוי עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים שאסור להרוג מישהו, ואסור להרוג את עצמו גם כן, זה גם כן בכלל, זה להתאבד, זה העבירה הכי חמור שיש. עבר מן החי, דינים, מה זה דינים? שצריך גם הגוי מצווה לעשות בית משפט ומשטרה כדי שיהיה סדר. דינים, אנחנו צריכים לעשות בית הדין, אבל גם הם צריכים לעשות בית משפט. ועוד דבר, גזל, אסור גם לגוי, אסור לגנוב. וברכת השם, אומרים ברכת השם בלשון נקייה, שאסור לקלל את השם כביכול. זה 7 מצוות בני נוח. לנו אומר, בשבילכם הגויים מספיק לי 7 מצוות, זה בסדר. אבל בשבילנו, אומר, לא, ממכם אני מבקש, ממכם יש לי ציפיות יותר גבוהות. אתם ילדים שלי ואתם קשורים לעולם הבא, בשביל לזכות לעולם הבא זה לא מספיק 7 מצוות. יש מחלוקת בגמרא, אם חסידי אומות העולם, אם יש להם עולם הבא או לא.
יש דעה שכן, יש דעה שלא, אבל זה רק חסידי שעושים לפנים משורת הדין. אבל זה בטוח שעל שבע מצוות בני נוח אין עולם הבא. זאת אומרת שחסידי אומות העולם, יש מצב שיש להם חלק לעולם הבא. מחלוקת, יש, יכול להיות, אבל חסידי, הכוונה חסידות זה לפנים משורת הדין, לא על שבע מצוות. כשאתה עושה מה שאתה חייב, שבע מצוות בני נוח, אז יהיה לך עולם הזה. אבל שאתה רוצה, זאת אומרת, תצליח בעולם הזה. אז שאתה רוצה בעולם הבא, זה לא בשביל העולם הבא זה לא מספיק שבע מצוות בני נוח. זה צריך תאייג מצוות, אני נניח תפילים, שמה שווה, כל הדברים, שזה רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה המצוות. שנאמר, זה לא בשביל רצה להקשות עלינו. שנאמר, השם חפץ דמן צדקו, הוא רצה לעשות צדקה איתנו, רוצה לעזור לנו, אז יגדיל תורה. למה עשה תורה כאלה, כל כך הרבה מצוות? זה לזכות אותנו. אז עכשיו מה אני רוצה להגיד? איך הגענו לכל הסיפור, אני כבר לא יודע. איך הגענו לכל הסיפור הזה פה? דיברת על שבע מצוות של נוח. איך הגעתי לשבע מצוות בני נוח? וזה שהקדוש ברוך הוא מזכה אותם. אוקיי, איך הגעתי לזה? אני כבר לא זוכר. אוקיי, בסדר. שהם חייבים להיות בשבע האלה, ואנחנו נתן מזה כמה מובנים. שהם הוכלו שם משהו על התפילין. אהה, כן. היא אמרת על התפילין והמזוזות. את רואה, הגוי, אין לו בכלל תפילין ומזוזות, ויכול להצליח בחיים. והיהודי רק פסול לתפילין והמזוזות וכבר מסתבך. זאת אומרת שזה לא אותו שורש, לא מה שקשור ליהודי, אנחנו שפע אחר, ממקום אחר השפע שלנו. כן, השפע שלנו זה רק, הרי הם מקבלים את הכל פה. אנחנו מקבלים הכל מהקדושה, וזה רק פירותם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, ולכן השפע בא דרך התפילין, דרך המזוזות, לכן צריך מאוד להקפיד שיהיה מזוזות, לבדוק את זה פעם בזה. מבחינה הלכתית לא צריך, יש חזקת כשרות כזה, אבל עדיף לבדוק מימים ימימה, פעמיים בשבע שנים, שזה בכל שנה מעוברת, לבדוק גם תפילים וגם מזוזות, ולפעמים רואים, פשוט ראיתי את זה מהרבה אנשים שסיפרו לי, וגם אני בעצמי ראיתי. הייתי פעם אצל הרב מרדכי אליהו, ואמר לי גם כן, תבדוק מזוזות, וראיתי היה איזה בעיה. צריך, זה מאוד חשוב לבדוק את התפילין והמזוזות, והתפילין, ואומרים להניח תפילין, אומרים, בדיחה, יש כאלה, מה? לא בעל. אומר, להניח תפילין, אתה מכיר, יש כאלה, אומרים, שואלים אותה, אתה מניח תפילין? מה כן, אני מניח את זה בארון. אז צריך להניח את זה על היד. אז שמניחים תפילין ומזוזות, זה השפע של האדם. זה היהודי, זה לא ראיה, תגיד, למה הגוי יש לו בלי זה? הגוי זה משהו אחר ואתה משהו אחר. כי אתה שייב השם יוכיח, הגוי יצליח, עשיו הרשע, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב, כן? למה הוא שונא אותנו? למה הוא שונא אותם? עד היום כל המלאק ואלה, שנאת שונאים את עם ישראל, תמיד ימצא תירוצים ששונא אותנו בגלל זה, בגלל זה, אבל זה הכל שטויות. האמת היא, למה הוא שונא אותנו? זה בא מעשיו, כי יעקב אבינו גנב לו את הברכות. עם כל הסיפור, כל אחד יודע, אז אתה מכיר את זה, גם כשיעקב אבינו גנב לו את הברכות. והוא לא מוכל את זה עד היום. עד היום יש להם בגנים, הם לא יודעים. תשאל אותם היום, הם לא יודעים על זה, אבל זה בגנים שלהם, זה במזל של בגנים שלהם, הם שונאים יהודים בגלל הברכות. עכשיו תשאל אותם. אז הם באים לכוח של היהודים. כן, הם יודעים, בתת הכרה הם יודעים, גם אם הוא לא יודע, בדיוק לא כל גוי יודע, אבל בתת הכרה, בנשמה שלהם הם יודעים. עכשיו תשאל ככה, בעולם הזה חסר להם משהו? לא חסר להם. הגרמנים, הנאצים, הגרמנים, זה גרמניה של ארץ אדום. זה אדום, זה עשיו. חסר להם, יש להם מפעלים, רכבים יפים, מוצאים, יש להם תוצרת של גרמניה, אז מה הם שונאים אותנו? אני אגיד לך למה. עשיו הרשע היה רשע, אבל הוא לא היה טיפש. הוא רצה ברכות, נכון, עולם הזה, עולם הבא זה לא שייך ברכות, עולם הבא, אם אתה בסדר, יהיה לך, אם לא, לא יהיה. עכשיו, כשאתה בא לעולם הבא, הוא לא רצה עולם הזה על חשבון של עולם הבא. הוא רצה עולם הזה שיהיה פירותם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. מה זה באמת הפירוש הזה? זה מה שאני אומר, זה הפירוש. שהוא רצה עולם הבא, אבל לא עולם הבא על חשבון, הוא רוצה עולם הזה, הוא לא צריך, לא על חשבון עולם הבא. אם היה מקבל את הברכות של יצחק, אז היה לו עולם הזה של פירותם בעולם הזה, אבל והקרן קיימת לו לעולם הבא. וזה זה הוא הפסיד. יעקב אבינו לקח לו את זה. עכשיו, אם הוא רוצה עולם הזה, על חשבון עולם הבא. וזה הוא לא מוכן. הוא לא, גם עשיו יודע שעולם הזה על חשבון עולם הבא זה לא שווה. הוא רצה לעולם הבא לא על חשבון עולם הזה. היה נבוכדנצר. נבוכדנצר עשה שלוש פסיעות לכבוד הקדוש ברוך הוא,
וקיבל את השליטה על כל העולם שלוש דורות. אנחנו עושים כל יום פסיעות, שחרית שלוש פסיעות, ובמנחה בערבית, איפה השליטה שלנו? ערבית לא מקויבים לפי מה ש... תחילת ערבית רשות, אוקיי. איפה השליטה שלנו? אנחנו עושים בשביל הקדוש ברוך הוא 24 שעות, איפה השליטה שלנו? הוא עשה פעם אחת שלוש פסיעות. נכון, מי שמשלם לסוניו, מי שאין לו עולם הבא, הכל דבר קטן שהוא עושה, נותנים לו כך, כך, כך מה שאתה רוצה, אבל מי שיש לו עולם הבא זה חשבון אחר לגמרי. זה חשבון אחר לגמרי. אני סיפר למישהו פעם, אני לא זוכר מי, אבל מישהו סיפר לי פעם שהוא היה במטוס. הוא ראה, אני לא יכול לזכור, זה לפני 10 שנים אולי מישהו סיפר, לא יכול לזכור, מישהו סיפר לי איזה בעל המעשה. הוא ישב במטוס, וראה לידו יושב איזה מישהו, בלי כיפה, הוא חשב אפילו שהוא גוי. והוא פתאום רואה אותו, הוא אוכל ככה שם, לא קשר מה שמביאים לו שם, מה שזז ככה זה. ופתאום, אחרי שהוא גומר את האוכל, הוא מוציא תהילים, הוא מתחיל להגיד תהילים. אז הוא הסתכל עליו ככה, מה זה, הוא לא ידע שהוא יהודי אפילו. אז הוא מתחיל לדבר איתו ביידיש, הוא היה ניצול שואה כזה, הוא דיבר יידיש. מה אתה מסתכל עליי, שואל אותו ביידיש? אז הוא אומר, לא, אני לא מסתכל. הוא אומר, אתה כן מסתכל, אתה... אז בקיצור, אז הוא היה חייב... אני השם ניצול שואה, יעקב בן ציון, היה פרטיזן, זה אח של סבא שלי. וואו, אני שמעתי עליו. מילאו אותו לגרדום, יתפסו אותו ביערות. וואו, השם ישמור יציל. הוא היה פרטיזן גרמני. השם אז בשבילם זה היה שוקולד, אני... שם ישמור ויציל, וואו. כן, כן. וואו. שם ישמור. אז בקיצור, אז הוא שואל אותו, אז הוא מספר לו ככה. הוא מספר לו, שאומר לו, אתה מסתכל, אני יודע מה שאתה מסתכל עליו. אתה רואה אותי, אכלתי מלפני איזה חזיר, ועכשיו אני אומר תהילים. הוא אומר, נכון? אמר לו ככה. אמר, אני באמת, אני מהשואה, היו הרבה כאלה מהשואה שכעסו לקדוש ברוך הוא והפסיקו וזו, וניתקו את הקשר, אבל אני מאוד אוהב כסף. והוא אומר, אני מישהו אמר לי, זה מישהו שאם אתה רוצה כסף, אתה צריך כל יום להגיד כל התהילים. בשביל כסף אני מוכן הכל. נכון, בשביל כסף. התהילים, תמיד הם יכולים להושיע יהודים יצאו. נכון, זה ראשי טובות תהילים. אז אומר, אז מישהו אמר לי את זה, בשביל כסף אני מוכן, אפילו שעזב את הדת כי כעס לקדוש ברוך הוא, אבל בשביל כסף, אם זה מסוגל לכסף, אני מוכן. אז אומר, אני התחלתי להגיד כל יום כל התהילים, ואומר, זכיתי בלוטו. ואמרתי, אם אני אזכה עוד הפעם בלוטו, אני אגיד פעמיים תהילים כל יום. אני כבר אומר, הוא כבר אומר 3 פעמים תהילים כל יום, וזכה כבר 3 פעמים בלוטו. אז אני שואל, יש הרבה אנשים שאומרים תהילים ולא זכים בלוטו לנו. אחד שאוכל ביום כיפור, לא שומר כלום, אין לו עולם הבא, בוודאי שעל אמירת תהילים הוא יזכה בלוטו. אבל מי שקשור לעולם הבא, אז זה לא בדיוק ככה. זה חשבון אחר לגמרי. שיהיה גם עולם הזה וגם עולם הבא, זה לא פשוט. אז זה העניין, מה שאנחנו מדברים, שאנחנו רוצים להמשיך את השפע של פרשת בשלח. אנחנו, זה לא כמו גויים. הגוי, גם ככה זה בסדר, אבל היהודי שהוא רוצה, הוא צריך לשמור שבת. כי כל ביחן דלילה ותתה ביום השביעי התליין. ושלא יגיד למה הגוי לא שומר שבת והוא גם מצליח, הגוי זה משהו אחר. ילדים של הקדוש ברוך הוא זה משהו אחר. הגוי על חשבון, אסור לו לשמור שבת. הגוי זה חשבון אחר, זה לא קשור לעולם הבא ומקבל את הכל פה. אבל אנחנו שאנחנו רוצים גם העולם הזה וגם העולם הבא, אז יש תרי"ג מצוות ויש הדברים, היסודות. השבת זה מביא את כל הצלחה. אז אם הוא מקבל את הכל פה, מה הוא כל כך קנה בנו שאנחנו לא מקבלים את הכל? כי הוא רוצה גם עולם הבא, הוא רוצה גם עולם הבא וגם פה. אז הוא יודע יותר מאיתנו. הוא יודע, בתת הכרה הוא יודע. בתת הכרה. אז אנחנו, שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים עולם הזה וגם עולם הבא, העולם הזה שלנו, הוא גם אם לא ישמור כלום, יהיה לעולם הזה לפחות. אנחנו אם לא נשמור, לא יהיה לנו עולם הזה. אנחנו רוצים עולם הזה, אז צריך להתחזק. שבת. שבת, שזה כל ברכן דלילה ותתה ביום השביעי התליין. כל הצלחה של האדם זה בשבת, לשמור שבת. ובשביל לשמור שבת צריך ללמוד הלכות שבת. אומר רבי יונתן אייפשיץ, מי שלא לומד הלכות שבת, לא ימלט שלא ייכשל בחילול שבת. יש כל כך הלכות בשבת, שאם אתה לא לומד זה לא שייך, גם אתה יכול ללכת שטריימל ולהיות איזה, כמו איזה... מה שאני הבנתי, בלימוד תורה, ברוך
העולם נותן 1 חלקי 60 קרדיט, הכוונה. יש לך נשמה יתרה בשבת, אתה מקבל 60%. זה מה שאתה אמרת, זה דבר נכון. אם אתה עולה בדרגות, זה 1 מ-60. מה זאת אומרת? עולם הבא זה 1 מ-60, אין עולם הבא. מה זאת אומרת? כמה אתה יכול לבחון את עצמך, מה יהיה לך בעולם הבא? כמה אתה נהנה מהשבת, שכפול 60 תהנה בעולם הבא. אדם יכול לבחון את עצמו על ידי השבת, כי אותי בני ביניכם, זה סימן. זה הסימן כמה הקשר עם הקדוש ברוך הוא. כמה תהנה מזיו השכינה למעלה. כמה אתה נהנה בשבת, כפול 60, יש סיפור מרבי פנחס מקורץ, שהיה חסיד שלו, שהוא נפטר, וירד מלמעלה, הגיע לרבי פנחס מקורץ, הרב שלו, ואמר לו, אצל הרב הרגשתי יותר ממה שאני מרגיש בעולם הבא. אמר לו, נכון, כי אצלי הרגשת מעולם הבא שלי. אבל עכשיו אתה מרגיש מעולם הבא שלך. העולם הבא של רבי פנחס מקורץ היה יותר מהחלק 60 של רבי פנחס מקורץ פה, היה יותר מהעולם הבא כפול 60, מה שהיהודי הזה היה לו למעלה. אז כתוב שאדם מתנהג בקדושה וטהרה, אז הוא נהנה מהשבת. מי שרוצה ליהנות מהשבת, הוא צריך לתאורים ירשוע. מי שמתנהג בקדושה וטהרה, זוכה ליהנות מהשבת. לא ליהנות מהדגים, הוא אוכל דגים, נהנה מהשבת עצמו. לא, רוחני. רוחני, אבל הוא נהנה. גם האוכל של השבת. הרוחניות זה מציאות. הוא פשוט, הוא מחכה לשבת. יש לו חוויה מהשבת. למה? כי מתנהג בקדושה וטהרה. אז אנחנו נסכם את השיעור. אנחנו, עכשיו היה פרשת בשלח, אנחנו צריכים להמשיך את השפע. יש שפע גדול. פרשת בשלח זה פרשת המן. שירת הים, שזה קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, מסוגל לשידוכים. קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף, מסוגל לפרנסה, מסוגל לשידוכים, מסוגל לרפואה, כי אני השם רופאך, מחיית המלאק. כל הסגולות יש בפרשת בשלח. ושאנחנו, אפילו שעכשיו בשבת לא שמרנו כמו שצריך, אבל שאנחנו מקבלים על עצמנו מי עכשיו לשמוע כמו שצריך, זה כאילו שמרנו כבר, כאילו כבר שמרנו פרשת בשלח גם כן, וההשפעה, כל השפע של פרשת בשלח, נזכה לקבל כולנו בזכות הרמב״ם, ונשתדל לקבל על עצמנו ללמוד כל יום איזה הלכה ברמב״ם. אני מעביר שיעורים, בקצרים, שם אני מעביר שיעורים ברמב״ם כל יום בקצרים, כן? הבת שלי שם. וואו, תגיד לי אחר כך מי זה. אנחנו נקבל על עצמנו, כמו שהרבי מלובביץ' שניג את זה, ללמוד כל יום איזה הלכה ברמב״ם, יהיה לנו קשר עם הרמב״ם, והשם יעזור על ידי שנקבל על עצמנו שבת, ששם יש הצלחה של אדם תלוי בשבת, אבל השבת זה הולך ביחד שלוש אותות. שבת זה אות, תפילין זה אות, המילה זה אות. ולכן מספיק שתי אותות. לכן בשבת שיש אות שבת, לא צריך את האות של התפילין. באמצע שבוע שאין שבת, צריך קצת תפילין. אז דבר ראשון, היהודי צריך לדעת כמו שהוא צריך להיות מהול. אם אין לו ברית, הוא לא יהודי כאילו. אותו דבר צריך לדעת, הוא צריך להניח תפילין, ושבת לא צריך להניח תפילין. וכי זה הצלחה של בן אדם, ולכן שרק התפילין, משהו פסול בתפילין, זה כבר פתאום יש לו בעיות, הולך לרבנים, אומרים לו, תבדוק את התפילין, תבדוק את המזוזות. כי הצלחה של היהודי תלוי בשבת, בתפילין וברית מילה. כמו שאם אין לך ברית, אני אספר לכם, זה משהו מעניין. זה סיפר לי הרב אצלנו, הרב לוי בקצרין, הוא סיפר לי, והוא אמר לי, אתה מעביר שיעורים, תספר את זה הלאה, תעביר את זה הלאה. אמר לי, איזה אחד מרוסיה, לא יודע מי, אחד כבר היה בגיל 50, הוא הגיע מרוסיה, והוא אמר, אני לא רוצה לעשות ברית. הוא מועל הרב לוי. אומר, למה אתה לא רוצה לעשות ברית? אומר, כי מה שאני לא מבין, אני לא מסוגל לעשות. הרב לוי, יהודי חכם, אומר לו, הרב לוי, אני יכול להסביר לך את זה, אבל גוי לא יכול להבין את זה. בלי ברית אתה גוי. גוי לא יכול להבין דבר כזה. תעשה ברית, תהיה יהודי, ואז תבין את זה. ואז הוא ממש, הוא לקח את זה, הוא עשה את הברית, ואחרי זה, שאל אותו, אתה רוצה שאני אסביר לך את זה? אומר, אני כבר מבין לבד. כמה זה קדושת הברית? אני אספר סיפור מה... כתוב בספר, סליחה, של הרמב״ם, פירוש לזה. שמה? ספר מאוד נבוכי. כן, כן. כי למה צריך לעשות ברית? למה דווקא חתלושן ולמה לא זה? נו, למה? תגיד אותה. תגיד. יש מחלוקת הרמב״ם ברמב״ם. יש הרבה מחלוקת. זה אומר כך. כשאדם בא לעולם, יש לו 100% לאהבה יצר. נכון. אברהם אבינו אמר, איך אני קוטט איתך ברית פה בעולם, ואני לא יהיה כמו איזה חזיר, אני בהמה פה בעולם. נכון. אני אתן משהו מעצמי. ברגע שאדם עושה ברית,
לימול, 40% מהיצר יורד. זהו. הרמב"ם לא אומר את זה. עכשיו, יש מאמרים, כן. למשל, סליחה, כן. שקראתי, שגוי שלימול בגיל 25, 26, 30, כן. הוא מרגיש את זה. כן. אני לא נהנה מהעולם הזה. נכון, נכון. המדענים היום אומרים את זה. אצלנו, זה מוריד את היצר. יהודי לא נועד ליהנות מהעולם הזה. בגלל זה שמלחמה כזאת ליהודים. הרמב״ם כותב את זה לפני כמעט 1,000 שנה. והיום המדענים אומרים את זה שהברית מילה זה מה שהוא עושה בשרירים, זה מוריד את התאווה. הרמב״ם אומר, מחליש את התאווה, היום המדענים יודעים את זה. מה? אצל המוסלמים זה לא נחשב, הם עושים ברית. כי הם לא עושים פריה. בסדר, אבל זה מוריד גם כמעט יצא קצת, זה לא משנה. והזוהר הקדוש אומר שמכיוון שהם עושים ברית, אפילו שזה לא שלימות הברית, אז נתנו להם ארץ ישראל לתקופה. זמנית נתנו להם, זה לא היום, בשלטון של הטורקי, שזה היה ערבים, נתנו להם לתקופה מסוימת את הארץ בגלל הברית. כי בתורה כתוב, ארץ ישראל קשור לברית מילה. תעשו ברית, אני אתן לכם ארץ ישראל. אז מכיוון שהם עשו ברית, שהם עושים ברית אפילו שזה לא כמו שצריך, על הערבים, זה כתוב בזוהר הקדוש, שיהיה תקופה ארץ ישראל לערבים. יהיה תקופה שיהיה בגלל הברית החלקי שהם עושים. אז הכוונה, התקופה שהיה להם הטורקים, היום ברוך השם, היום ברוך השם זה נגמר כבר, אבל בעזרת השם. אבל בכל מקרה, הרמב״ם אומר בשביל זה, הרמב״ן אומר לא בשביל זה, כי בשביל, זה בשביל הסמל. כמו הבעל הבית עושה סמל, כמו שכתוב בתורה, העבד עברי, שהוא לא רוצה לצאת, עושים לו חור באוזן, ככה, זה סמל שאתה לא, שאתה משובד למישהו. שאתה משובד, כמו שנשים, יש להם גם כן אוזניות, עושים למשהו זה, שהיא משובדת לבעלה. ועושים את זה, והיום הגבע גם כן עושה את זה, למה? כי הוא משועבד ליצר הרע. כשהוא משועבד ליצר הרע, אז הוא גם כן עושה איזה עגילים בזה. אבל בכל מקרה זה סימן שאתה משועבד למישהו. אז אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות שלא רק הנשמה, הגוף של יהודי זה משהו אחר, לא רק הנשמה של יהודי, הגוף של יהודי זה משהו אחר, שיש לו סמל בגוף, אתה לא כמו אחד ברחוב, אתה שייך למישהו. כי לי בני ישראל עבדים, עבדי יאים. אתה עבד של מישהו, אתה לא יכול לעשות משהו בעלך. אתה יהודי. אז למה צריך לעשות הסמל שם? שהשם יעשה את הסמל בנו ברגל וביד? לא, זה ההסבר. למה שמה? להגיד לנו, זה הנקודה. כמה אתה בקדושה ותרה, וזה תלוי אם אתה שלי או לא שלי. כתוב בחז"ל, אם אתם שומרים בקדושה ותרה, אתם שלי. אם לא... רגע, הוא השיג לבד, אבל אם אתם... לבד, זה בא ממנו. נכון, אז אם אתם לא זה, אתם של נבוכדנצר וחבריו. מה זאת אומרת? בשביל להיות של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני עושה סמל, אבל למה דווקא פה צריך לעשות את הסמל? פה? כן, פה תלוי. אם אתה בקדושה ותרה, אתה שלי. אם לא, זה הנקודה שמה, איך אתה מתנהג בענייני קדושה, בענייני קדושת הברית. ולכן עכשיו זה שובמים. שובמים מדברים... מי אמר לעשות את זה לאברהם אבינו? המילה? השם אמר לו. השם אמר לו לעשות את הברית, מה זאת אומרת? לא. את מה? הכל הוא השיג לבד, אבל המילה הוא לא עשה לבד, אפילו שהוא השיג את זה. הוא השיג את זה. כי למה? הוא השיג את זה, אבל הוא לא עשה לפני שהשם אמר לו בפירוש. למה? כי גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. אז כל שאר המצוות הוא אמר, אני אעשה את זה עכשיו בלי ציווי, ואחרי זה שהשם יצווה, אני אעשה את זה בתור ציווי. הוא לא יכול לקרוא לקדוש ברוך הוא בלי לעשות את זה. נכון. אבל זה העניין, הברית מילה, אם הוא יעשה את זה פעם אחת, הוא לא יכול לעשות את זה עוד הפעם. לכן הוא חיכה עד שהשם יגיד לו, ואז הוא יהיה מצווה ועושה. באיזה גיל הוא עשה את זה עד מה? בגיל 100. בגיל 100? 99, כן. את הברית הוא עשה בגיל 100? כן, בגיל 99. כן. בלי הרדמה? בלי הרדמה. לא שתה יין? בלי הרדמה. יש לנו סיפור על הרב שטיינמן, זכרונו לברכה, על עניין של ברית. יש ארגון שנקרא חברותה, הילד השחר. הסיפור הזה היה מישהו שהגיע לרב, זה סיפר לי, זה היה סיפור יהודי, ארגון חברותה, הילד השחר, מרימים טלפון לאנשים חילונים, אתה רוצה שנארגן לך חברותה פעם בחודש, פעם בשבוע, פעם ביום, נלמד איתך כמה זה עולה, זה לא עולה כסף, בחינם. התקשרו למישהו, אתה רוצה שנלמד איתך? כן, אין לי בעיה, תלמד איתי פעם בשבוע. אבל מה? אומר, אני אגיד לך דוגרי, אני רוצה להיות התחפר, הוא היה פרופסור מרוסיה, אין לי ברית ואני לא מתכוון לעשות ברית. אם אתה מוכן ללמוד איתי ככה, כמו גוי בלי ברית, אני מוכן. דווקא זה מעניין אותי וזה.
הוא אומר, אז היה שאלה בשבילו, אם ללכת ללמוד עם אחד תורה שהוא לא מעול, והוא אומר דוגרי שהוא לא מתכוון לעשות ברית. הלך לשאול את הרב שטיינמן, זכרונו לברכה. הרב שטיינמן אמר, אוקיי, תלמד איתו פרק הזהב. איפה זה פרק הזהב? ובבא מציע. אז הבבות שלנו זה בבא קמה, אנחנו לא הולכים לבבות, רק לבבא קמה, בבא מציע, בבא בתרה. אז יש בבא מציע, יש שם פרק הזהב. אז תלמד את הפרק הזהב. אוקיי, הוא התחיל ללמוד את הפרק הזהב, הוא אף פעם לא למד תורה, אבל הוא התחיל לקלוט ישר, היה לו ראש טוב, הוא היה פרופסור. ישר התחיל לקלוט, ישר. עד שהגיע, יש באמצע פרק הזהב סוגיה שקוראים לזה תגרי לוט. הסוחרים של לוט. יש עוד תגרי לוט במקום אחר שהם היו קדושים, שהם עשו את נפשם, אבל שם זה סוגיה פשוט בענייני חושי משפט, בענייני הונאה, וזה סוגיה מסובכת קצת, שצריך להתרכז, צריך שם ראש, צריך להחזיק ראש שם, וכשהגיעו לתגרי לוט, הוא לא קלט. לא קולט שום דבר. בקיצור, המגיד שיעור הזה, החברותא, הוא חשב, שבוע הבא אני אכין את זה יותר טוב, הוא אכין את זה יותר טוב, ועכשיו הוא יבין, מדבר לקיר. מדבר לעצים ולבנים. בקיצור, שבוע הבא הוא אמר, אני אכין את זה עוד יותר טוב. עכשיו, הפרופסור הזה, הוא הבין שזה משהו לא פשוט. אני, יש לי ראש טוב, והכל אני קולט. ואיך פתאום זה אני לא קולט? הוא חשב שכנראה זה קשור משהו רוחני, זה קשור לברית. אבל הוא לא רצה להתייעץ, לשתף את החברותא בתמונה. אם הוא ישאל אותו, הוא יגיד לו, כן, כן, בטח זה קשור לזה, תעשה ברית. אז הוא לא רצה שהדתי הזה ישגע לו את השכל, הוא רצה זה. הוא אמר לו, תשמע, בחודש הבא אני עסוק בביזנס שלי, בעסקים שלי, בחודש הבא אני לא יכול, אני מתנצל, עוד חודש נמשיך את השיעור. בינתיים הוא הלך לעשות ברית. ואחרי הברית, הוא ניסה ללמוד. פתאום הכל מהיר לו. והצליח לחדש חידושים שם גם. הכל מהיר לו, הכל מהיר שמחים כנתינתם מסיני. עכשיו הוא אומר לו, אחרי זה הוא מתקשר לחברותא, אני רוצה להמשיך את השיעור איתך, אבל אני רוצה ללכת לרב שלך. אתה אמרת לי שיש לך איזה רב, ששאלת אותו אם ללמוד איתי וזה, אני רוצה ללכת אליו. אוקיי, אז הם הלכו לרב שטיינמן. ועדיין הוא לא ידע, אפילו הוא רצה שהוא ישמע את זה שם. הם הולכים לרב שטיינמן, ואז הוא מופתע, החברותא הזה, שומע איך שהפרופסור הרוסי הזה מספר, כבוד הרב, ככה וככה, עשיתי ברית, ופתאום, אומר הרב שטיינמן, למה אני אמרתי פרק הזהב? התכוונתי באמת שתגיעו לסוגיה של תגרי לוט. אמר, הסוגיה של תגרי לוט זה סוגיה מאוד קדוש. מדובר שם רשמי, חושב משפט, דיני ממונות, אבל זה סוגיה מאוד קדוש. וידעתי, זה יהיה זה. אם הוא, יש לו שורש בקדושה, והוא יתחבר, טעמה כטוב שכרה, הוא לא ירדו בלילה נערה, הוא כבר לא יוכל להתנתק מזה, כי יש לו באמת שורש בקדושה, אז הוא יהיה מוכן אפילו לעשות ברית. אם אין לו שורש בקדושה, אז הוא יגיד, יאללה, זהו וזה וזהו. ידעתי שזה יהיה מבחן. לכן אמרתי, פרק הזהב, התכוונתי באמת שתגיעו לסוגיה של תגרילות. אז אני שמעתי, הסיפור הזה, סיפרו את זה למקובלים. הרב שטיינמן לא היה מקובל באופן רשמי, אבל כנראה שהיה לו גם קשר לקבלה, כמו כל אנשים גדולי ישראל. סיפרו זה למקובלים את הסיפור הזה, אמרו המקובלים שהארי הקדוש מדבר על הסוגיה של תגרי לוט, והוא אומר שמפליג מאוד בשבחה של הסוגיה הזאת, ובסוף אומר הארי הקדוש, וכאן רמוז סוד המילה. סיפור מאוד זה. בכל מקרה, באופן כללי, מה שנסכם עם זה, שבשאדם, התורה זה לא כמו שאר חוכמות, שאם יש לך ראש טוב אתה מבין, אם אין לך ראש טוב אתה לא מבין. צריך קדושה וטהרה, התורה זה רוחני, אם אתה לא רוחני, אז אתה לא יכול להבין. אז אנחנו נסכם את זה, להתחזק כדי להמשיך את השפע פה, פה בציון של הרמב״ם. השפע של פרשת שירה, שזה ביזת הים, פרנסה, פרשת המן, ברפואות, כני ישם רפאך, מחיית המלאק. כל הדברים על ידי שנקבל על עצמנו ללמוד סעיף אחד ברמב״ם כל יום, ועל ידי שנתחזק בשמירת שבת, ונתחזק ולדעת כמו שאנחנו צריכים ברית מילה, כך אנחנו צריכים שבת ותפילין. זה אותו דבר, שלוש אותות, זה שלוש סמלים. כמו מדינת ישראל, יש לו פה דגל, זה אומר שזה מדינת ישראל. אותו דבר, היהודי צריך אות, אות זה סימן. מה הסימן? ברית מילה, כל אחד מבין שצריך. אותו דבר שבת, ואותו דבר תפילין.
שמייעזור בזכות שנתחזק בדברים האלה, נזכה להמשיך את כל השפע ונזכה לכל הישועות.